טוב, אז עמית סגל הוציא עוד סרטון. הפעם הוא מסביר עם הטוש והלוח והמראה המלומד שלו והמכופתרת את הנושא של פסילת חוקי יסוד על ידי בית המשפט. לכאורה סרטון לימודי, אבל כרגיל מלא אג'נדות נסתרות, מלא מניפולציות ומלא ערבוב בין נתונים לבין דעות, בלי לשקף את זה בצורה הוגנת לצופים. אז בואו נתחיל לפרק את הסרטון הזה חתיכה חתיכה ונראה מה האמת ומה חרטה. תראו את החלק הזה. בשנת 1992 חוקקה הכנסת את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וגם את חוק יסוד חופש העיסוק. ב-1995 מתחוללת המהפכה החוקתית. מה אומרת המהפכה החוקתית? היא אומרת שלישראל, לפי אהרון ברק ומאיר שמגר ועוד רוב בקרב שופטי בית המשפט העליון, יש חוקה. אמנם התקבלה בשעת ערב מאוחרת, אמנם התקבלה רק על ידי 32 חברי כנסת מול 21, אבל זאת החוקה של מדינת ישראל. ראיתם איך הוא מגמד את חקיקת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק, ובעצם משתיל לצופים שלו בראש את העובדה שמי שהחליט על דעת עצמו לפסול חוקים בישראל זה אהרון ברק ושמגר ושופטי בית המשפט העליון. הוא משתיל לנו את המחשבה הזו בראש שברק ושמגר ואחרים ב-95 המציאו שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק זה חוקה ואפשר לפסול על בסיסם חוקים, והוא גם רומז שזה נעשה בתהליך חפוז וכן הלאה, אבל האמת היא שזה לא המצב. שהכנסת דנה בחוקי היסוד האלה שנים רבות, עוד הרבה לפני 92, וב-92 כשהם עברו החוקים האלה, המפלגות הכי גדולות בכנסת תמכו בחוק הזה, הליכוד והמערך ואחרות, ושמי שהעביר את זה דן מרידור שהיה שר המשפטים, והוא בעצמו קרא לזה מהפכה חוקתית, והוא הגדיר את החוקים האלה כחוקה, והוא והליכוד בוועידת הליכוד ב-93 אפילו התגאה בזה שהכנסת העבירה עכשיו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק, ושהכנסת ב-94 עוד פעם העבירה את חופש העיסוק ותיקון לכבוד האדם וחירותו ברוב גדול. בקיצור, הוא מנסה לשתול לנו בראש שהמהפכה החוקתית היא המצאה של ברק, שמגר ושאר שופטי בג"ץ, אבל האמת היא שזו המצאה של הכנסת, ושברק ואחרים ב-95 רק מסדו וסידרו את האירוע הזה, אבל לא יותר מזה. בטח לא המציאו על דעת עצמם. אוקיי, בוא נמשיך, נראה אם זה משתפר. ולכן יש פירמידה. בתחתית שלה יש חוק רגיל, ולמעלה יש חוק יסוד. ולכן כל חוק רגיל שיסתור את חוק היסוד ולא יעמוד במבחנים מסוימים, דינו להיפסל. זה מה שאומר אהרון ברק. תקפו אותו חברי הכנסת, אמרו, אתה לוקח לנו את הסמכות. שוב, גם כאן, ראיתם איך הוא מציג את הפירמידה הזו, כאילו זו פירמידה שברק והחברים שלו המציאו, והכנסת בכלל התנגדה. אבל בפועל, הכנסת ממש לא התנגדה. בטח לא בשנת 95. זה שהכנסת עכשיו רוצה לעשות דברים הזויים והיא מתנגדת, זה עניין אחר. אבל הכנסת ממש לא התנגדה. הכנסת היא זו שבנתה את הקונספט הזה של חוקי יסוד שהם עליונים מעל חוקים רגילים. הכנסת קבעה את זה. זה משהו שניסו להעביר בערך מקום המדינה בכמה וכמה כנסות, ותמיד דרך אגב זה היו אנשי ימין, קלינגופר ובנימין הלוי ודן מרידור ואחרים, וב-92 סוף סוף הצליחו. אבל את הפירמידה הזו ממש לא ברק המציא. הוא יישם אותה, הוא ארז אותה ב-95 בבנק מזרחי, בפסק דין בנק מזרחי, לתפיסת עולם סדורה, אבל ממש לא המציא אותה. טוב, בואו נמשיך, אולי בהמשך תהיה פחות שתילת מסרים ויותר עובדות. אבל אז בשנת 2018 הימין מחליט להיכנס למגרש החוקתי ולהגיד רגע, אולי אהרון ברק צודק. אולי באמת חוקי היסוד הם חוקה. בואו נחוקק אנחנו חוק שלא רק מדגיש את הצד הדמוקרטי של מדינת ישראל, כמו חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, זה חוק יסוד כבוד האדם דמוקרטי. נעשה חוק שמחזק את הצד היהודי, כי ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ואיך נקרא לו? חוק יסוד הלאום. ראיתם? הוא אומר שב-2018 הימין נכנס למגרש החוקתי. הוא רק לא מספר לנו שהימין הוא זה שמלכתחילה מיסד את חוקי היסוד, או כונן את חוקי היסוד הבסיסיים שמהם התחילה אותה מהפכה חוקתית. ממשלת שמיר היא זו שחוקקה את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו,
ואת חוק יסוד חופש העיסוק. אז למה אתה מחרטט, עמית? הימין נכנס למגרש החוקתי. וחוץ מזה, גם את החוק יסוד היחיד שנחקק מאז 92 עד לחוק הלאום, גם הימין עשה. ממשלת נתניהו ב-2014 העבירה את חוק יסוד משאל עם. אז למה לחרטט? למה לנסות לשתול לצופים בראש כאילו חוקי היסוד עד אז היו מלאכה של שמאלנים, ורק ב-2018 הימין המסכן, שדרך אגב שולט כמעט ברצף מ-77, רק אז הוא נכנס למגרש החוקתי. שקר גס. טוב, שיהיה. בואו נמשיך. אולי בהמשך יהיה משהו קצת יותר טוב. ואז פונים כמה עותרים לבג"ץ ודורשים לפסול את חוק היסוד. לפסול את חוק היסוד. אם עקבתם עד לרגע זה, אתם אמורים לגחך, ובצדק, הרי חוק יסוד זאת הרשות המכוננת, וזה ניצב בראש הפירמידה. אתם זוכרים מה אמר אהרון ברק? אני חוזר. השופט אינו ניצב בראש פירמידה זו. אז מה אמור לעשות בית המשפט, השופט התורן? להגיד העתירה נדחית, ולפסוק גם הוצאות לעותר החצוף, שילמד שלא פוסלים חוקי יסוד, כמו שלימד אותנו הנשיא בדימוס אהרון ברק. האם זה מה שקרה? ממש לא. התכנס דיון של 11 שופטים. זה דיון ששמור בדרך כלל לסוגיות סופר ערכיות, סופר עקרוניות, שבאמת צריך להתלבט בהן. פה 11 שופטים דנים בשאלה האם לפסול חוק יסוד. דבר חסר תקדים. ואז מתחילים השופטים לפתח רעיון שנקרא, שימו לב, התיקון החוקתי הלא חוקתי. זאת אומרת שיכול להיות שיש חוק יסוד ואנחנו נפסול אותו, כי מה יש מעליו? העיקרון העל-חוקתי. איפה כתוב העיקרון העל-חוקתי הזה? האם הוא כתוב, הגיע אלינו משמיים? האם דוד בן גוריון לחש אותו יחד עם מנחם בגין על האוזן של הנשיאה חיות? או שיכול להיות שלמרות שאהרון ברק כותב שהשופט אינו ניצב בראש פירמידה זו, הוא בעצם שם מעל חוק היסוד את השופט ואת שיקול הדעת שלו. טוב, פה הוא מספר לנו שבית המשפט סטה ממה שהוא עצמו המציא. אז קודם כל ראינו שבית המשפט העליון לא המציא ולא נעליים, הוא רק ארז את מה שהכנסת ביקשה ממנו לעשות, וזה להטיל ביקורת שיפוטית. גם אם היא לא כתבה את זה, זו הייתה רוח הדברים, זה מה שהם דיברו עליו בדיונים, בגלל זה יש שמירת דינים ועוד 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 ועוד. זה שעכשיו יש רוב בכנסת, כמו שאמרתי, שרוצה לפעול בצורות לא דמוקרטיות ולא שוויוניות, שלא עולות בקנה אחד עם ערכי המדינה היהודית והדמוקרטית, זו בעיה אחרת. אבל זה לא אשמת בית המשפט. בכל מקרה, הסיבה שבית המשפט דן בחוק יסוד הלאום היא משני טעמים. סיבה ראשונה היא שעלתה שאלה בכלל, האם חוק הלאום הוא באמת ראוי להיות חוק יסוד? וזו בחינה שצריכה לעשות. הרי הכנסת לא חוקקה כמו שצריך חוק יסוד, חקיקה, מה שהייתה צריכה לעשות, שמסדיר איזה נושאים יכולים להיות חוק יסוד, איך מחוקקים חוק יסוד, מה הפרוצדורה, באיזה רוב, איך משנים אותו, כמה כנסות וכן הלאה. ולכן בית המשפט חייב להיכנס בוואקום הזה, ולבחון האם חוק יסוד שחוקק הוא באמת ראוי להיות חלק מחוקה. בטח ובטח חוק, כמו חוק הלאום, שיש חשש גדול גם שהוא פוגע בזכות לשוויון, שהיא זכות שנגזרת מחוק יסוד שכן עבר, שזה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. וגם הקטע הזה שהוא מציג כאילו השופטים החליטו שהם מעל חוקי יסוד, זו כמובן שטות גמורה. מה שמעל חוקי היסוד זה העיקרון הבסיסי ביותר של מגילת העצמאות, שאומר שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, ומאפיין את כל התכונות של מדינה דמוקרטית. אומנם הוא לא אומר את המילה דמוקרטית, אבל הוא מאפיין את כל התכונות. ולכן לא יכולים להיות בה שום חוקים, גם לא חוקי יסוד, שסותרים בצורה מהותית, מובהקת, את העקרונות האלה. ובין היתר, זה אומר שגם חוקים עם חשש לפגיעה בוטה בזכויות אדם צריכים להיבחן לאור הדבר הזה. זה לא בן גוריון שלחש לאף אחד באוזן, או כל מיני כאלה מניפולציות שהוא ניסה לעשות. זה כתוב במגילת העצמאות, וזה נפסק בבתי המשפט לאורך שנים, עוד הרבה לפני אהרון ברק. עוד השופט זמורה, הנשיא הראשון של בית המשפט ב-48, עוד דיבר על הדברים האלה, שמגילת העצמאות תהיה הדבר שלאורו הכל צריך להתנהל. בכל מקרה, בואו נמשיך. עכשיו הרפורמה המשפטית של לוין ורוטמן קובעת את הדבר הבא, שמאמץ בעצם את מה שאמר אהרון ברק, וקובעת, אני מתרגם את זה ממשפטית לעברית, אסור לבית המשפט לפסול חוק יסוד.
אהרון ברק שלפני 30 שנה, אני משער שהיה אומר, בוודאי זה מכיר במהפכה החוקתית. כן, יש חוק יסוד שהוא במעמד גבוה יותר מאשר חוק רגיל. אבל מה הטענה עכשיו? הטענה עכשיו אומרת מה פתאום? זה סוף הדמוקרטיה, אי אפשר לפסול חוקים מסוימים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אם הגעתם עד לכאן, שלכאורה יש צדק מסוים בדבר הזה. בגלל שבמדינת ישראל אף פעם לא הסדרנו איך מתקבלת חוקה. בארצות הברית למשל, יש הליך מסוים, ארוך מאוד, ממושך מאוד, עם רוב מיוחד, אבל במדינת ישראל אפשר לכאורה לחוקק חוק יסוד גם ברוב של 2 נגד 1, או 61 נגד 59, ובכלל לא ברור כשחוק יסוד מתקבל, בטח לא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שכולנו כאן התכנסנו לכונן חוקה. אז חוקי יסוד הם במדרגה עליונה בפירמידה מעל חוק רגיל. אבל מה הופך חוק יסוד לחוק יסוד? אתם יודעים מה הופך אותו? שכתוב שהוא חוק יסוד. אין בספר החוקים הישראלי, בניגוד לזה האמריקאי, שום פרוצדורה איך מקבלים סעיף מהחוקה. זה לא שונה. תקרא לזה חוק יסוד הג'ינג'ים, חוק יסוד תעריפי המים, זה חוק יסוד. ולכאורה לפי אהרון ברק גם אי אפשר לפסול חוקים שסותרים אותו. זאת הבעיה שמעולם לא הוסדרה. חוץ מבפסק דין לפני 30 שנה שקבע איזו אמירה עקרונית, לא הוסדר באמת הדרך שבה מכוננים חוקה. פה הוא אומר שהרפורמה של לוין ורוטמן מתכננת לאסור פסילת חוקי יסוד. הוא רק לא מזכיר שכמובן היא עושה עוד מלא דברים שפוגעים בדמוקרטיה, כמו לדוגמה לאפשר מינוי שופטים פוליטיים, לאפשר מינוי יועצים משפטיים פוליטיים, לבטל את עילת הסבירות ועוד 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 ועוד. בכל מקרה, הבעיה האמיתית היא שחוק יסוד הוא שכונה. כרגע הקואליציה, במיוחד בשנים האחרונות, עושה איתו מה שהיא רוצה. בלי קריטריונים, לוקחת הוראות שעה ומלבישה אותם על חוקי יסוד, מתקנת את חוקי היסוד בקצב מסחרר, וממש לא מתייחסת לחוקי יסוד כפרקים מתוך חוקה, וזו הבעיה. והוא אומר, בצדק, שזה חלק מהבעיה, העובדה, והזכרתי את זה מקודם, שלא הוסדר איך מכוננים חוקי יסוד, איך משנים אותם וכן הלאה. וזו באמת בעיה, אבל כמו שאמרתי, הוא עושה מניפולציה ומראה כאילו רפורמת לוין רוטמן היא בקטנה. ולסיום סיומת, כיוון שזה המצב, לכאורה זה פתרון פלא. כל דבר, וזאת אולי הבעיה, כל דבר שרוצים חברי הכנסת למנוע את פסילתו, הם פשוט יוסיפו לו את הכותרת חוק יסוד. חוק יסוד אריה דרעי. חוק יסוד איסור על נשים להצביע. נכון? ועוד כל מיני רעיונות מופרכים, אבל זה גם יכול להיות סתם, כל תיקון לארנונה, כדי שלא יפסלו אותו, יהיה חוק יסוד. זאת הבעיה ברפורמה של לוין ורוטמן, אבל לא לוין ורוטמן המציאו את הבעיה הזאת. המציאו אותה אהרון ברק, ברגע שהוא קבע שחוק יסוד הוא החוקה, בלי לכונן גם כללים שאומרים איך אנחנו יודעים שזאת חוקה. הוא צודק בנוגע לזה שכל דבר יכול להיות חוק יסוד במצב הנוכחי, ושהקואליציות בשנים האחרונות, כמו שאמרתי, משתמשות בזה לרעה. אבל הוא שוב שותה לנו בראש כאילו אהרון ברק זה הוא שהמציא את זה. ולא רק שהוא המציא את זה, הוא גם זה שהיה צריך למצוא פתרון. שזה כמובן חרטוט גמור. גמור. מי שהיה אמור למצוא פתרון זה לא בית המשפט. מי שהיה אמור למצוא פתרון זו הכנסת, שהייתה אמורה כבר מזמן לחוקק את חוק יסוד החקיקה, שדרך אגב גם רוטמן ולוין נמנעים ממנו, כי זה לא טוב להם שיהיה סדר. חוק יסוד החקיקה אמור להסדיר בדיוק מה נכנס לתוך חוקי היסוד, מה לא, איזה רוב, איך מכוננים, כמה כנסות, כמה צריך לשנות וכן הלאה, כל הדברים שאמרתי. זו אחריות של הכנסת, ממש לא של בית המשפט העליון. בית המשפט, כמו שאמרנו, נכנס לוואקום שהכנסת משאירה, כי היא נמנעת מלחוקק את זה מטעמים פוליטיים, אינטרסנטיים וכן הלאה. בית המשפט מנסה למנוע את הבורדל שהולך עם חוקי יסוד, בורדל דרך אגב שאף אחד לא התכוון שיקרה, בטח לא האבות המייסדיים, בטח לא מגילת העצמאות, בטח לא פשרת הררי ב-1950, שקבע שהחוקה תהיה פרקים פרקים, ושכל פרק יהיה חוק יסוד בפני עצמו. דיברו על דברים מהותיים, לא על השכונה שעושים כאן עם חוקי יסוד. ודבר אחרון, תראו את החלק הזה. ולכן מה שנדרש לצד הסיפור הזה של חוק היסוד, הוא גם בפעם הראשונה להסדיר את מה שאהרון ברק העדיף שלו לעשות את זה, כי זה היה לו מאוד נוח, להסדיר את הדרך שבה חוקי יסוד מתקבלים. אפשרות אחת, רוב מיוחס, קואליציה פלוס 5. ככה, אם רוצים לסדר איזה תפקיד למישהו שהורשע, אי אפשר יהיה לעשות את זה כי צריך את האופוזיציה. אפשרות שנייה, 2 כנסות רצופות עושות את זה.
גם בכנסת ה-24, גם ה-25. או שהחוק יחול רק מהכנסת הבאה. אפשרות שלישית, משאל עם, ואז זה נכנס לתוקף מיד. זאת הרגל שאולי חסרה ברפורמה של לוין ורוטמן, אבל האדם האחרון עלי אדמות, שיכול לבוא בטענות אליהם, הוא כל מי שתומך במהפכה החוקתית ההיא של אהרן ברק. ראיתם? שוב הוא אומר שאהרן ברק נמנע כי היה לו נוח, לא הכנסת, ברק, זה מה שהוא אומר. כאילו ברק ובג"ץ הם אלה שמחוקקים חוקים בישראל, והם אלו שאמורים לקבוע, עזבו שכבר ברק לא פה מיליון שנה בבית המשפט, הם אלו שאמורים לקבוע איך מעבירים חוקים ובאיזה רוב וכדומה. בנוסף, הוא שוב משחיל ככה לסיום סיומת, הוא משחיל לנו את המהפכה החוקתית של ברק. לא של הכנסת, של ברק. בקיצור, לסיכום, עוד סרטון שמנסה לדחוף את השקר הזה, שהמהפכה החוקתית הייתה קפריזה של בית המשפט העליון, של ברק ב-95, שמגר ואחרים. ושהכנסת לא רצתה את זה, לא ידעה על זה, ובית המשפט לקח לעצמו סמכויות לפסול חוקים. ועוד כל מיני ניסיונות בסרטון להראות כאילו בית המשפט נכנס לאן שבא לו, מבלי להסביר, וזה ממש לא המצב. זה ממש לא המצב. בית המשפט נכנס למקומות שמגילת העצמאות הכתיבה לו להיכנס, שפשרת הררי הכתיבה לו להיכנס, שפשרת הררי שאפיינה איך החוקה צריכה להיראות, ושהכנסת בחוקי היסוד שלה, כמו כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק, הכתיבו לו להיכנס. והוא נכנס כמובן למקומות שאין ברירה, כי הכנסת עושה שכונה מדברים אלמנטריים כמו חוקי יסוד, שבכל מדינה נורמלית זה חוקה שכמעט ולא נוגעים בה. או במקרים שהיא נמנעת לעשות את עבודתה, כמו זה שהיא לא רוצה לעשות חוק יסוד, חקיקה, אז אין ברירה, אז במקרים מסוימים הוא בודק אם חוק יסוד עולה לכדי חוק יסוד, כדי שלא יהיה שכונה. אני מזכיר לכם שוב, כשאתם שומעים את עמית סגל, מסביר דברים שקשורים למהפכה המשטרית, או בכלל לשלטון הימין, קחו את זה עם טיפה סקפטיות אם לא יותר, ובכלל תזכרו שהוא אדם נחמד, הוא כנראה גם בן אדם לא טיפש, אבל יש לו אג'נדה מאוד מאוד ברורה, והוא יודע להחדיר אותה, בניגוד לשופרות כמו ינון מגל ואחרים, הוא יודע להחדיר אותה דרך מסרים קטנים, ניואנסים, מטמיע בדיבור, חצאי אמיתות, חיתוך דיבור וכן הלאה. תיזהרו.